אחד הדברים שאנחנו מתמודדים איתם זה כוח המדמה. הטכנולוגיה היום משרתת את היצר הרע להכניס אותנו לדמיונות גדולים מאוד. עכשיו יש טכנולוגיה חדשה שנקראת מציאות מדומה. כל המלחמה שלנו זה נגד המציאות המדומה. מה הכלי, מה הדרך שאנחנו יכולים להילחם כנגד זה? כאשר אנחנו רואים שמשמיים נפתחו כל כך הרבה דרכים ליצר הרע להפיל אותנו, לבלבל אותנו, לדמיין אותנו, על ידי זה צריך מתוך זה צריך לדעת יסוד מאוד גדול. בורא עולם גם פתח דרכים כנגד זה. הקדוש ברוך הוא לא פותח רק את כוחות היצר הרע. ואדרבה, ואם אנחנו רואים שכוח היצר הרע מאוד מתגבר בעולם, נלמד מזה שגם כוח הטוב מתגבר בעולם. איך אנחנו מתחברים עם הטוב? יש שתי יצות יסודיות מאוד להתחבר עם הטוב. אחד זה ההתחברות וההתקשרות עם הצדיקים האמיתיים. כי הצדיקים האמיתיים הם זכו לברר את המציאות המדומה. הם עלו מעל המציאות המדומה. והם רואים את האמת, והאמת זה לראות את הקדוש ברוך הוא, לחיות את המציאות של הקדוש ברוך הוא. ועצה שנייה זה על ידי ריבוי של דיבורים עם הקדוש ברוך הוא. לדבר איתו הרבה. היום יש הרבה סייעתא דשמיא, כשאדם זוכה להתחזק מאוד בתפילה, ולא רק בתפילות המסודרות, אלא להשתדל ללכת כל היום בדיבורים עם השם. בתהילים, בתיקון הכללי, בליקוטי תפילות, בדיבורים שכל אחד מדבר מתוך ליבו, לא משנה איך. העיקר לדבר עם השם. שתי העצות האלה, ההתחזקות בהתקשרות עם הצדיק האמת ודיבורים עם הקדוש ברוך הוא, על ידי זה אנחנו מבררים את המציאות המדומה. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.